חוכמה, אנחנו נמצאים כעת בפתח למד אלף, קצת לפני חלק ב', זה השיעור השני בפתח הזה. אני אסכם לפי הדיבור המתחיל של הפתח, ואחר כך נמשיך בעמוד קוף. אבל לפני כן נחזור בתוך הפתח עצמו בעמוד צדיק זין. הסדר הראשון שקיבל האור הנאצל לעמוד בסוד עשר ספירות בבחינת סדר דמות אדם הוא הנקרא אדם קדמון. כלומר, אצל הרמח"ל העניין של מה שנקרא אדם קדמון זה סדר. מה זה סדר? הכוונה מבנה, מבנה מערכת, איך נרכבים הספירות, באיזה צורה יקבלו הספירות, שהרי בעצם אחרי הצמצום, אז החלל ממולא בעשרה ספירות, דעיגולים ויושר. הגם שאדם קדמון הוא יותר עניין של יושר מעיגולים, בכל זאת יש גם מדברים בעניין של עיגולים, אבל אדם קדמון הוא מורה על יושר, דנו על ג' קווים, קו ימין, קו שמאל וקו האמצע. ולכן הספירות עכשיו עומדים זה מול זה, דהיינו יש לנו כתר, באמצע חוכמה בינה, חסד גבורה תפארת ונצרות ויסוד. אז הדמות הזאת, או יותר נכון הסדר הזה שקיבל האור הנאצל, שהאור הנאצל זה מה שמתגלה בתוך החלל המצומצם, וכעת הסדר שמקבל האור, ומכך אנחנו מבינים שחלק מן האור, האור מקבל, נכון, אבל זה לא כל האור, בגלל ש... העיקר של האור, אבל כל האור לא. למה? היות שראינו בפירוש דבר מחודש אצל המקובלים, שכאן אם אק הוא מקבץ את כל העשר ספירות, את הכללות, מה שיש בספירות, אבל הלבושים של אק, אז הם מדרגות של הרשימו בלבד. דנו בלי הקו, מדרגות של הרשימו שכביכול שנשאר, קשה מאוד להגיד שנשאר, היות אם אנחנו אומרים שעשר ספירות זה מה שיש, אז מה נשאר? הקה התחבא עם עשר ספירות או לא התחבא עשר ספירות? אמנם צריך להגיד שהלבושים הם פרטים מסוימים של כמה ספירות, ואז הפרטים האלה עושים הלבושים שהמלכות דיבר עליהם, שמבחינת עולמות אין סוף. אבל לפני שניכנס לכאן, קודם כל, מה זה הסדר הראשון? הוא נקרא אדם קדמון, והוא הסדר ששם הוויה ברוך הוא. הוא גם נקרא סדר עשר ספירות, סדר דמות אדם, וגם כן שם הוויה ברוך הוא. למה שם הוויה ברוך הוא? שם הוויה באמת זה כללות הכל, גם כן. זה כל ההוויה, זה הכל. אבל גם שם ארבע אותיות, אפשר לכתוב אותם במילוי. י' ובדלת, יעלה ובלבה ויעלף, ואז יש לנו עשר אותיות שרומזים על העשר ספירות האלה הקדמוניות, הראשונות. אנחנו עכשיו בקטע הזה, אני אקרא בכל זאת עד הסוף, וזה עניין שכל הסדרים והחוקים כולם נמשכים ובאים תחת השלטון של סדר ארבע אותיות אלה. צריכים לדעת שבעצם העשר ספירות האלה שמסדרים את אק, כל מה שיבוא אחר כך, דהיינו, אורות האוזן, אורות החותם, אורות הפה, אצילות בריאה, יציאה, עשייה, אביה, בתוך אצילות יש 12 פרצופים, בתוך בריאה יש 7 היכלות, בתוך יצירה יש היכלות ומלאכים וכו', בתוך עשייה יש גם היכלות וגשמים. כל זה נובע ממקור אחד. מהו המקור הזה? זה הסדר הראשון. אני במילים, וזה העניין, כאן מזה יוצא, כל הסדרים והחוקים, כולם נמשכים ובאים תחת סדר ארבע אותיות אלה של הכל. לפי הסדר הזה, הכל נדרש תמיד בסוד ארבע אותיות אלה של הכל. אז לפי זה, אז לפי הארבע, הסדר הזה שנקרא אק, כל הסדרים כולם הם באים תחתיו.
יהיו אביה, יהיו החלות, יהיו ספירות, יהיו פרצופים, יהיו מלאכים. דנו כל המציאות כולה, בכל עולם שהוא, מלמעלה עד למטה, הכל תחת המערכת הזו הראשונה שנקראת אדם קדמון. החידוש הראשון שהזכרנו, בעצם שהסדר הזה הראשון, הוא עולם אחד בעצם. למה עולם זה משפיע ומקבל. אבל המרחו אמר, נגע בנקודה אחת בלי להסביר, דהיינו שיש עולמות אין קץ סביב אק. מה זה עולמות אין קץ האלה? אז אנחנו, זה עולמות. מאיפה יבוא העולמות האלה? הרי אתה אמרת שכל נמצא תחתיו, לא סביביו, תחתיו הכוונה תחת שליטתו. וכאן אנחנו אומרים סביביו, סביב אק, יש משהו שנקרא לבושים. גם שעולם המלבוש לא מוזכר באמת הרבה בכתבי המלכו, רק איזה מרי סרוג ועוד מהגורי הארי. בכל זאת כאן הרמח"ל נוגע לנקודה אחת, לדעתי, רק בגלל שקשורה לייחוד. למה לא לרמח"ל להיכנס לעולם הזה של המלבוש? הכוונה שסביב אק יש לי לא 10 ספירות, יש לי חלק של כמה ספירות, או ספירה דספירה דספירה. למשל, אם אני מדבר על חוכמה, ניקח את החסד שבכתר של החוכמה. דהיינו חלק קטן של חסד שבכתר של החוכמה. פלוס, אני לוקח למשל את הגבורה, וגבורה של הבינה דקתר, אני מסביר אותה ספירה, או של החוכמה, למשל גבורה דבינה דחוכמה, ואז בזה יש לי משפיע ומקבל. יש לי חלק שמשפיע, ויש לי חלק שמקבל. וזה מספיק לעשות עולם. והעולם הזה זה נקרא מלבוש, לבוש. ואלה העולמות שעתידים הצדיקים גם כן לראש, גם כן לעתיד לבוא. שעתיד הקבוכו לתת לצדיקים, כן? שי עולמות. גם שהמושג של העולמות הוא ההתעצלות בין הכתר לבין החוכמה. שזה החצי כתר של 310, כתר זה 260, וההתעצלות בין כתר חוכמה זה גם עולם. סליחה, זה גם 310 עולמות. רק ההתעצלות הזאת בין הכתר לבין החוכמה עושה שעולמות. אדם שזכה לכל התיקון כולו, שנקרא תרי"ג מצוות, קיים את כל התרי"ג, הוא למד, למה לא יכול לקיים את כל המצוות כולם? הרי הוא לא כהן, ולא יכול להיות שהוא אין לו בכור, ולא יכול להיות שלא עשה ברית מילה לעין, ולא עשה שחיטה, ולא עשה עבודת הקודש, ובית המקדש. לא מדובר בזה, מדובר באדם שמבין, שלמד את ה... כמו שאומר בדיב המרום, הכוונה שקיים את כל התרי"ג, ואז הוא נכנס לאורח צדיקים. הוא בכלל מה שנקרא אורח צדיקים כאונוגה. אורח צדיקים זה דרך צדיקים, שרק מי שהשלים את כל התרי"ג מצוות, שהמשיך את התרי"ג אורות על ידי תג מצוות, על ידי רעיין והמנה, על ידי ספר המצוות, על ידי כל מיני אפשרויות, והוא נקרא השלם. לזה הוא זוכה לשי, אבל צדיק שזכה רק לשורש נשמתו, ותיקן רק את החלק ששייך לו, אז הוא זוכה לעולם אחד. והלוואי, זה כבר הרבה, שאדם תיקן את המדרגה הפנימית שלו. אבל זה שמתקן עוד את המדרגות של אחרים, הוא משלים גם את אחרים עמו, אז זה נקרא כבר בלשון של הרמח"ל חסיד. ולזה הרמח"ל אומר ששייך יותר העניין של התרי"ג או תרי"ג עולמות. אחרי שראינו את המושג הזה שנקרא עולמות שסביב אק, שהם הלבושים, שבעצם הלבושים האלה לא שולטים, לא פועלים, רק מה שפועל אק. ובכל זאת, יש להם כוח, הכוונה אינם לבטלה. בעמוד צדיק ט' בשורה חמישית אומר הרמח"ל, ואינם לבטלה כי אותם שהפועל מלובש בהם, שהם שולטים, והפועל עצמו עושה כפי כוחם. הם שולטים מבחינה מסוימת, הם מגבילים או מתקשרים, מתייחסים לכוח. זאת אומרת, הם כינויים. הקדוש ברוך הוא שם הוויה. אבל הם, הלבושים, הם נקראים כינויים, כינוי, כמו אל צבאות.
השם צבאות, סליחה, השם צבאות, אל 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 גדול, הנורא, הגיבור, אלוקים וכולי וכולי. כל זה כינויים, והכינויים האלה זה בסוד הלבושים, ולכן כשהוא פועל הוא משתמש בלבוש אחד. זה לא אומר שהלבוש שולט, אבל הוא פועל לפי הלבוש, פועל לפי הלבוש הזה. מה אנחנו מוסיפים כאן? למה להעמיס לנו? הרי אריזל, או יותר נכון אמר, הוא הסביר את ההשתלשלות, שאחרי אק אז יצאו האורות מהשערות, האוזן, החותם והפה, ואחר כך התחברו אורות העיניים ואורות המצח, ועשו את העולם האצילות. ואחר כך מעולם האצילות אז יצא בריאה, ובריאה יצירה ועשייה. אז זה, והפועל, זה פרצופים, האורות שנמצאים באצילות. זה קל. הכוונה, יש לי המערכת הפועלת, מה שנקרא המערכת האלוקית. זה עולם האצילות. זה עשר ספירות, זה האצילות, או נגיד הפרצופים של האצילות. אריך, אבא, אמא, זה. מה לי עכשיו הלבושים של אק? מה דחר שמר? גם אם נמצאים, הרי... אלא רמח"ל רוצה לזמנו של שני דברים. דבר הראשון, שאק הוא לבדו מחבר את כל כאחד. כל הספירות כאחד. וזה ייחוד. וזה ייחוד, זה מה ש... מה שמסביר כאן הרמח"ל בסוף העמוד צדיק ט', שתראה שעיקר העבודה היא שם ההוויה ברוך הוא, ולכן זה הייחוד. מה שאין כן שאר האילנות הם בחינות של הפועל, ויכול להיות שאומות העולם הם אוחזים בהרכבה אחת אבל לא בשם הוויה ברוך הוא. וגם שאותה הרכבה שהוא כינוי של הקדוש ברוך הוא, אבל לא, זה לא אק, זה לא שם הוויה, אלא כינוי עניין אחד שמוחזים, וזה סוד 70 תמרים. גם כן, השבעים תמרים האלה, הגם שהם מתייחסים להוויה. למה שבבנו בני ישראל, שהגיעו למדבר, אז מצאו 70 תמרים, ויוד בית, מיינות מים שהם סוד הוויה, ויוד בית צירוף הוויה, ו-70 תמרים. הכל פנים, שאר אילנות, אומר הרמח"ל, הם הנהגות לפי הרשימו הנשאר. זה חידוש גדול. רק לפי הרשימו הוא הנשאר, ולא מדובר כאן בעניין רק של הרשימו הנשאר, לא הקו והרשימו. מה מלמד אותי הקו והרשימו? הנה החידוש השני, החזרת הרע לטוב. החזרת, כותב את זה גם כן בעמוד צדיק ט', שבע שורות לפני הסוף, והוא בסוד החזרת הרע לטוב. ונמצא שזהו הסדר, מה שאילת העילות, מחזיק ייחודו על כל הסדרים, ומחברם בסוד הייחוד. אז רק השם הוויה ורק אק. אז המושג של אק, של הרמח"ל, הוא לא רק מדרגה ראשונה, של מערכת ראשונה של ההשתלשלות של העולמות, אלא יותר מזה, מה שמחזיק את כל הסדרים כולם. זאת אומרת, אפשר להוסיף, כן? ממה שכותב כאן רבנו, ש... הפעולה של האק היא העיקרית, זה נכון, אבל היא עוברת דרך מלבוש. אבל אני לא אכפת לי בעצם מזה, למה עבודתי היא בסדר הוויה ברוך הוא, רק בסדר הזה של הקדוש ברוך הוא, של י' כ' ו' כ', אבל לא שייך לשום דבר אחר. איך זה עובר וכו', זה כמעט לא אכפת לי, ולא, ולא לתוארה ולא למלאכה וכו', אלא אנחנו מתייחסים אליו. אבל העניין הוא שישראל בעצם, הוא בעצמו עשה עגל הזהב, הוא בעצמו בעצם נבדל מן אק הזה. למה אק, המערכת הזאת שמחולקת להנהגת הזמן ולהנהגת הנצח. הנהגת הזמן זה הנהגה של העיניים והמצח, זה החיבור הזה של הנהגת הזמן. דרך אגב, מה ובן? מה זה האורות המצח, ובין זה העיניים, מה רמי וחמש וחמש ושתיים, גבטריה הזמן, 90 ו7. כן, 97 זה מה ובין, אבל באק, יש לי גם כן הנהגת הנצחיות, אוזן חותם פה, והם מורים, על, כמו שלמדנו, על הנהגת הנצחיות, אלה בשביעי, מה שבעולם הבא.
זאת אומרת שנכון שהאמונה, ורבכם מדגיש את זה בסוף העמוד צדיק ט', וזו אמונתם של ישראל כידוע, שהיא רק בעילת העילות, בסיבת הסיבות, חוזרת השאלה לדוכתה, מה, אז אם כן, אם אני מדבר על עוד כבר, אבל התורה מדברת אלוקים, מדברת על צבאות, מדברת על, גם על הבעל, על גם אלוהים אחרים, ושאומות העולם תפסו. ולנו דעתי, כל האפשרות האלה, הם לא בגדר של הייחוד. רק אם הם מתקשרים, ואני מחשיב אותם שהם בטלים ומבוטלים, אבל אם אני מחשיב מלבוש או עולם בפני עצמו, מנותק מן הייחוד, מנותק מן אג, אז זה כבר עבודה זרה. ולכן נראה לי שהרבנו ארי, הוא אמר, הוא לא עצה באמת, ארי כן דיבר על זה, למה תלמידים שלו מאיפה הוא יקרו את זה, אם אין, אם לא היה הארי הקדוש. נמשיך לעמוד בסוד עשר ספירות. אני חוזר מהקטע לעמוד בסוד עשר ספירות, גם שהגענו קצת יותר, אבל היות שנקלט הכל, אז אנחנו נתחיל, רק נתחיל מלעמוד בסוד עשר ספירות, עמוד קוף, עמוד קוף בקלה פתחי חוכמה. לעמוד בסוד עשר ספירות, והיינו שאף על פי שכל הנמצא הוא רק עשר ספירות, אך כמה בחינות פרטיות נבחנות בכל ספירה וספירה בפני עצמה. זאת אומרת, אני יכול להבחין בספירה הרבה פרטים. בכתר יש חוכמה דכתר, אבל גם בחוכמה דכתר יש לי גבורה של החוכמה, ויש לי חסדים של החוכמה. זה שתי עולמות. אז נבחנים הרבה פרטים בספירה עצמה, בלי שיהיו שוות זו לזו, אלא כל אחת לפי עניינה נמצאים זה לה אלו מדרגות הפרטיות. ובאמת גם בשאר הגלגולים הארי מדבר גם כבנשמה, כשיש נשמה שבאה נגיד מזד האצילות, נשמות גדולות, אבל גם בתוך זד האצילות יש לי תפארת דזה ויש לי נהי דזה. אז נשמה שבא מנהי זה לא כמו הנשמה שבא מתפארת, ושניהם באים מזה. הארי אומר שהרמב״ם והרמב״ן הם שתי פאות של זה. דיינו בדעת, פאות זה הדעת, ההתפשטות של הדעת. אז אחד ימין זה רמב״ן נחמנית, שהוא הקבלה, והגבורה של דעת דזה הוא הרמב״ם. למשל, גם בחלוקות האלה אנחנו רואים את הנשמות, שיש נשמות שהן כוללות, כן? יש נשמה שכוללת את הכל, קבלה, הלכה, הגם שגם רמב"ן היה בהלכה, וגם לדעתי גם הרמב"ם היה בקבלה, הקבלה שלו, כן, הפנימיות, התורה, זה קבלה. אבל בכל זאת, איפה אוחזים כל אחד מבחינת שורש נשמתם, זה בא בשביל הייעוד הזה, וזה בא בשביל הייעוד הזה, רק המשיח הוא נשמה כוללת. היו גם כן צדיקים, כמו שאומרים, חכם הכולל, באיטליה היה מושג שנקרא חכם הכולל, שכולל כל האשכולות, אשכול ענבים מלא בחוכמות החיצוניות ובחוכמות הפנימיות, ידעו הרבה ולא אחזו בדרך אחת. ודאי שאלה הם הנשמות הכוללות, שגם קשה להם להבדיל, קשה מאוד להבדיל, בין כמו אברהם אבינו, בין צדיק לרשע אפילו. לא בגלל רשע רואים את המעשים שלו, אבל בינת השורש שכולם, יש להם איזה תפקיד בהנהגה, ואז הם תמיד בבחינת דלא ידע, רשע דלא ידע. דהיינו שהכל משמש את האדון ברוך הוא. טוב, בלי להיכנס לזה, וזה אק בעצם, אק הוא מחבר את הכל לטובה, וגם אם זה רע, אז חוזר לטובה. מה שאין כן, בפרטיות, אין מושג שעזרת הרע לטובה. דין זה דין, כינוי זה כינוי, חסד זה חסד, למעלה זה מעלה, ומטה זה מטה, אבל אק זה תמיד, הוא מחבר את הכל.
זה כמו שאדם, חד ושלום, אדם, יש לו כאב לב, אז הוא במוח שלו, אז כל הגוף כולו מתנועע מזה. כל הגוף מרגיש את זה. ולכן אנחנו נדבר על הזיו שלה, כשמורה על המצב הרוח, שהוא מצב הפנים, פנים שמחות, פנים עצובות, וזה רק באק יש מושג כזה, לא בלבושים. אז המושג הזה, למה? בגלל שיש הכללות, יש הכללות. ואדם יש לו את הבחינה הזאת של הכללות, כן? יש לו את הרוח הזאת המסובבת את כל החלקים כמו שנראה. נמשיך. אלא כל אחת לפי עניינה נמצאים לה אלו מדרגות בעצמו לפי דרך זה הם כל שאר אילנות. כל שאר אילנות הם מחזיקים בפרטיות של איזה ספירה. המדרגה שממנה אילן הוא, ההוא. אך האילן של שם הוויה ברוך הוא, דיינו, מה שנקרא סדר הוויה, הוא בסוד כל העשר ספירות ביחד. זה חידוש גדול מאוד. ועל עניין הכללי שלהם, פירוש על עניין העשר, שבחינה זו אין חושבים מדרגות ובעתיות של ספירות, אנחנו לא חושבים הכוונה, לא לוקחים בחשבון עכשיו את הפרטיות, אלא החיבור הכללי. אלא כל ספירה בכל מדרגותיה נחשבת לאחת לבד. דהיינו, יש לי עשר ותולו, ולא את הפרטים של הפרטים של כל ספירה. עד שבין כולם עושים רק עשר, ובעניין הזה תלוי כל תיקוניהם בדרך הכללי. בסוד החזרת הרע לטוב, כמו שאמרנו. אז רק בזה יש החזרת הרע לטוב. כלומר, באק יש, בשאר לא. אז יש לי אילן ששייך יותר לדין, אחד יותר רחמים, אחד, אבל לא שיחזיר את הרע לטוב. ועבודה כולה תלויה בעניין זה של העשר ספירות. כאילו כאן אנחנו חוזרים לתורת הרמק, שהרמק דיבר על העשר, לא, אבל אצל הארי, באמת, הדבר נעשה יותר קשה. פרצוף אבא, פרצוף אמא, פרצוף זעיר אנפין, פרצוף הנהגת המשפט, פרצוף נוגבה. ואז לפעמים אני, כאילו, יש לי פרצוף אחד. אדוני איש מלחמה, אדוני שמו, ראו אותו כבחור במלחמה על הים. אז מה זה אומר? אפשר לטעות. נכון, אפשר לטעות. כמו אינדיאנים, עשו ממנו, עשו ממנו, אלוה. אז הכוונה שהעניין של הייחוד הוא שייך רק, לכן אסור להתפלל גם כן, גם בנשכם זו תפילה, לאיזו ספירה מסוימת, או לאיזה פרצום מסוים, אלא לעילת העילות וסיבת הסיבות. המחבט הכל, לכן גם היו כמו צדיקים מקובלים, כמו הרב עובדיה הדיה, שאמר שאסור לכוון היום. שאסור לכוון. ללמוד, תלמד. תלמד קבלה, אבל לכוון, אתה לא יודע לכוון. אין איתנו שיודע לכוון. הפחד הזה, שניתקע באיזה פרצוף, כן? למה בלשון אריזל, או ביותר בלשון של הרשש, שנכנס לפרטים ופרטי פרטים, זה דברים מבהילים. אבל יש סדר אחד שהוא הסדר הכולל את כל העולמות כולם. ולזה אנחנו מכוונים, אם בפרט אחד אנחנו מכוונים בברכת כהנים, במקיפין של אבא שמקבל זה, טוב, בסדר, זה שלב אחד להשלים את הערה הזאת, אבל לא לשכוח את הכללות של התמונה. אם לא, יש לך בעיה גם בכוונות שלך. יש להקשות. המניין, בקטע אחרון אנחנו עכשיו, בקטע אחרון של עמוד קוף, יש להקשות. המניין שאינו מהות בו כלל, הוא מקרה נפרד מן הנושא. כאן הרמח"ל, כמו שאומרים בתוך סוגריים, הוא בא לחדד עומק המושג שנקרא עשר. הרי מה זה עשר? המספר עשר הוא מספר, והמספר הוא מקרי.
המספר הוא לא עצמי. זה אנחנו כבר בתורת ההיגיון. מה זה מקרי ולא עצמי? אם אני אומר 10 תפוחים, או אני אומר 15 תפוחים, מה השתנה? הכמות. אבל המהות היא תפוחים. אז מכיר מה זה מספר? מספר הוא מקרי, יכול להיות 10, יכול להיות 9, יכול להיות 15, יכול להיות 100,000, אז הוא מוסיף שום שינוי המספר. זה עומק עצום. המספר הוא מקרי. אקסידון. זה נקרא המספר, le nombre d'un accident. המספר הוא לא עצמי, הוא לא מורה על המהות. בכל זאת, כל הקבלה מיוסדת אז ביצירה. 10 ולא 9, 10 ולא 11. ועכשיו אנחנו באק. אק זה סדר של 10. שהאור הנאצל עומד על פי 10. אם כן, אילן שמביא ברוך הוא, אינו כלום בספירות עצמם. כיוון שאינו אלא לפי מניין. מה עכשיו, אתה עכשיו קבעת אותו לפי מניין, לפי מספר. אז יש לי נקודה פה, נקודה פה, נקודה פה. חזק וברוך, אבל מה זה מורה? המהות שלו, איך המספר מגלה אותה? תשובה. 10 הספירות הם כל עצמות החוקים אשר להנהגה. ואם כל זה הנהגה עצמה יוצאת רק מן הדרך שבו משתמשים מן החוקים האלה. האמת, כל, תסתכלו פה, הוא מדבר כאן עצמות החוקים. עצמות החוקים. העשר מורה על עצמות החוקים. עצמות החוקים. אבל הנהגה עכשיו עצמה, איך היא יוצאת? זה איזה חוק אני משתמש. שתי חוקים, שלושה חוקים וכו'. ובדרך יותר נכון, מתגבר על מי? יש לפעמים שילך על פי חוק אחד עם כל פרטיו, או על פי חוק אחד עם כל פרטיו. והפרטים לפי זה רבים, ויש להשתמש בכללות החוקים ביחד לפי כלליהם. ולא נחוש אל הפרטים. זה מסביר לנו עכשיו, כמו שהסברתי לפני כן, את ההבדל בין אילנות לבין האילן הקדוש הוויה. המניין הקדוש הוא משתמש בכל ביחד. מה שאין כן, העניין של השימוש בפרטים הוא בעצם השימוש בלבושים. ואלה הם המניינים, כי הם במלאכתנו אחר דרך פרטי של ספירה אחת, עם עניין האורות מה שנותן את הספירה ההיא. ואחרי זה כל משפטי הנהגה באורות ההם. ואלה הם העניין שזכרנו. כלומר, העניין שזכרנו הם בעצם רק מדרגות, כמו המדרגות שמתחברות כאחד, לפעול. נכון, לא כל המדרגות, אלא פרטים של מדרגה או מדרגות, זה רק פרטים. אך הפעולה כללית היא במה שנכנס עם כל העשרה ביחד במניין זה של 10. כלומר, אגם שבאמת רק כוח אחד יפעל, אבל בחיבור, כל החיבור של 10 מדרגות, כולם התחברו, כולם נכנסים בהנהגה. כולם נכנסים בהנהגה. מה אני צריך אותך? מה אני צריך אותו? מה אני צריך את הלאה? מה אני צריך עכשיו את... הרי לא פועלת עכשיו. לא, כולם צריכים להיות פה. כולם צריכים להיות פה. או מה שיפעל זה משהו אחר. אבל בהתכללות, זה דבר נורא מה שמכן הרמחל. הוא מסביר כאן ממש המהות של אק. כמו שאמרתי, גם שרבנו הארי וגם הרמחל בפתח הבא יגיד שאנחנו מדברים רק על הזיב של אק, דיינו האורות שיוצאים מהפנים של אק, כאן הוא מתחיל לדבר על העצמות של אק. על העצמות של אק. ומה זה העצמות של אק? זה הפעולה שלוקחת את הכל ביחד. שנכנסים כל העשרה ביחד במניין זה של 10, והנהגה הולכת למה שנותן מספר זה. לפי עניינו. והדרבה, כמה שראינו שחוק זה השם הראשון, שעשה נגזם מזה בלא ספק, שזו המניין היותר כללי ומוצרח. אז כאן ממש הרמח"ל מדבר על המהות, על העצמות של אק, וזהו המניין היותר כללי שיכול להיות. אז אם כן, המספר 10 הוא לא מקרי.
הוא מורה על כל הכללות. הוא מורה על השלמות. הוא מורה על הפעולה שלוקחת בחשבון את הכל. מה שכן השאר, לא נחוש לפרטים, אבל כאן, וכאן לא נחוש לפרטים, אלא לכללים. וכל המדרגות הם נקראים שווים. כיוון שראינו כן, נגזר מזה בלא ספק שזו המניין היותר כלל מוצלח, שהרי צריך שיהיו כך, לא פחות ולא יותר, כמו שכתוב בספר היצירה, 10 ולא 9, 10 ולא 11. אז אם כן, כאן העשר האלה מורים על שלמות, מורים על כללות, על כל מה שיש, ואין משהו אחר. וזו הסתכלות האמיתית של הקדוש ברוך הוא. דהיינו שהכל הוא פועל ביחד, ומתפעל ביחד, והגם שהדרגה של הזמן היא לא ככה. למעק זה בבית מורה על הנצחיות, הוא לא מורה על הזמן. זה רק האורות העיניים, בשבירה, אז יש עניין של הזמן. אבל בעצמות של אק, זה הנצחיות. ובנצחיות, אז אתה רואה איך הכל שימש את הכל. והכל מתחבר עם הכל. זה ראייה, אני לא יודע אם יכולים לעמוד בה. יש כן צדיקים שעמדו בה, כמו בעל שם טוב, הרב קוק, הגר"א, רבנו הרמח"ל, ודאי, מי שקרא את המאמר הייחוד שלו של האינסוף. אז הכל נמצא ביחד, בכל העת ובכל שעה. אבל באמת, בזמן אתה לא רואה את זה. יש הרבה מדרגות רעים, טובים, תחתונים, עליונים וכו'. נמשיך. שהרי צריך שהוא כך לא פרד לא יותר בזה הסדר, כמו שמסודרים את מניין העשר. וממילא נכללים הפרטים כולם בזה מניין. וכן להבין, מה גורם כל אחד מהם בחוק הזה הכללי? אחר כך, קודם כל אתה מבין את הכללות, ואחר כך אתה רואה כל מדרגה בפני עצמה. אבל קודם כל אתה צריך להבין את הייחוד, את הכללות. אחר כך הפרט הזה בייחוד. הכוונה, מה הוא עושה בייחוד? אתה יכול ללמוד אותו לבד. יש אדם כמו רופא, הוא יכול ללמוד את הכבד, תורת הכבד. ואז בכבד הוא נמצא כבד לבד. יש בעיה בכבד. הוא לא מבין כלום בכליות. הוא לא למד מה זה כליות. הוא למד ככה בבית ספר קצת, בשנה הראשונה. אבל יש מומחה לכליות. והרופא כליות הוא לא רופא ריאות. הוא לא מבין כלום בריאות. אז הנה חינמי, בכבד, אתה רואה את הבעיה הזאת. אבל אם יש לך ראייה כללית, אז כבר הבעיה היא לא בכבד, או הבעיה היא לא בכליות ולא בריאות. אבל הנה חינמי, יש אחד שגרם, יש הגורם, או מה שנקרא סיבה קרובה, אבל יש הסיבה רחוקה, ויש ביני בין הכתר לבין המלכות. המלכות זה הסיבה קרובה, והכתר זה הסיבה רחוקה, ובין זה לבין זה, זה כל המדרגות כולם. אבל יתעלה שמולעד, הפעולה שלו היא כללית. ולכן אין רע. איפה יש רע? רק ברופא של הכבד, או ברופא של הכליות, או בפרצוף זה, או פרצוף זה. שם אינה חינם יכול להשתלשל דבר שהוא שלילי. עוד פעם, הגם שבאמת כל זה הלכה למעשה, אנחנו לא מבינים כל כך. היות שזה המערכת של הקדוש ברוך הוא, הלא מתגלת. ובכל זאת, אנחנו לא אומרים במופלמים בך אל תדרוש. אנחנו דורשים. והרמח"ל נותן הגדרה, ממש, שפה העצמות של אק, זה הפעולה של העשר ביחד. וזהו מה שנקרא סדר שהאור הנאצל עומד בסוד העשר. אז אם כן, העשר זה מקרה? העשר הוא לא מקרה. העשר מורה על שלמות. המהר"ל גם כן, בפרקי אבות, מסביר על 10 מאמרות נברא העולם, 10 ניסיונות של אבינו, 10 דורות, זמן, מקום, נפש,
גם כן עומדים בסוד עשר. אז העשר הוא לא, זה לא מספר, וגם היום סופרים עד עשר. ויש כל מיני מערכות של ספירה, כן? יש טבלה של חמש, טבלה של 1-0 וזהו. אבל עשר, רוב העולם משתמשים בעשר. בעשיריות, אחר כך מאות, אבל נשארים בעשר. וזה לא גם כן סתם, בגלל שהמערכת הראשונה בעשרה ממרות. ולפני כן, בעשר הספירות של החלל, אז העשר הוא לא מורה. כשאומרים, אתה עשר, כמו אתה שלם. טוב, מבחינה סדר דמות אדם, דהיינו שכללות, הסדר הולך לא לבד, על מניין, אנו שכללות הסדר הולך לא לבד על מניין עשר, אלא על עשר, בכל סדרי מצביהם ופרטותיהם. הכוונה, עוד פלוס, כמה פרטים של העשר האלה? עשר כפול עשר, מאה, כפול עשר, אלף. היינו צריכים להיות מערכת של אלף אורות. בקינת השם צבאות, הרמח"ל אומר שהאדון ברוך הוא בחר בתרי"ג, שהם סוד אדם, ואדם זה תרי"ג, תרי"ג חלקים, וזה בעצם הגביל את ההתפשטות הזאת בתרי"ג, וזה בעצם, לכן הוא אומר לנו כאן, זה לא רק עשר, עם כללות פרטותיהם כמניין התרי"ג. הוא לא אומר את זה כאן, אבל אמר את זה כבר, ונראה את זה כשנראה את הפרצוף. שזהו נקרא דמות אדם, יען אלו הסדרים, הם נדרשים על דמות אדם. וגם כשנלמד את הפרצופים, נלמד לפי העניין של דמות אדם. אדרבה הם הסיבה, ולכל פרטיו ממש, אפילו לשם של אדם, הם סיבה. כלומר, האורות האלה, ביות התפשטות הוא סדר אחד שנקרא אדם, דהיינו בסוד שם מה? גם עכשיו, גם המילה אדם היא מורה על משהו. בגמטריה אדם זה 45. שם מה? והוא התיקון בעצם של החלקים האלה. ובשם מה? י' ו' ד' ה' א' ו' א' ו' ה' א' יש 10 אותיות. אז השם במילואו זה 10. אבל נכללים ב-4. דיינו 4 פשוטות, עוד כבבקה. שעושים י' כשהן מלאות, כלומר הארבע, הופכים להיות עשר, כשהשם הוא מלא, ועם כל הדרכים האלה מובן, אילן זה בכל משפטיו. הכפנים, קישר כאן במהר מאוד את העניין של דמות אדם, הסביר יותר את העניין של עשר, דמות אדם היות שתתברר יותר בפרצופים, אז הוא לא כבר נכנס לעניין, אלא שאומר לנו שהעשר, העשר הם הופכים מבחינת אדם לתרי"ג. עכשיו, למה לא, כמו שאמרתי, למה לא אלף? היה צריך להיות אלף, כן? אם בכתר יש עשר, ובעשר יש עוד עשר, נעצור פה. אז כל אחד, כל אחד, כל ספירה, הופכת להיות בעצם אלף, אלף לך מגן. האמת גם מוזכר רבבה, אבל מבחינת ההנהגה, מבחינת ההנהגה יש רק תרי"ג, תרי"ג אורות. ותרי"ג אורות אלה הם בעצם, זה המורה על השלמות. ולמה תרי"ג ולא יותר? אומר אמרה, זה אקסיומה, זה מונח. זה אחד. שנכלל במונח הראשון. למדנו את זה בפתח ט"ו, וגם בקינת השם צבאות, בחלק הראשון, הוא מסביר שבאמת לא מובן על פי ההיגיון למה רק תרי"ג. זה מה שצריך לאדם כעת, כן? בעולם הזה. יכול להיות שיגיע למושג של אלף אחר כך, אבל מה שצריך להנהגה זה רק תרי"ג, וזה כולל כל הפרצופים, שהוא שאריך, אבא, אמא, זה ונוגבה, רחל, לאה וכו', כולם בעלי תרי"ג אורות כמו האדם שבנו בתרי"ג חלקים. כן. אבל שהגיד את הסדר כל שבעשרת הדיברות, זה מוזיק כל התרי"ג מצוות. כן, גם כן.
כן, יש בעשרה דיברות, כן, וכלולים את הכל, כלולים קודם כל המצוות כולם. חלק ב', אנחנו בעמוד קוף הלב, בקלח פתחי חוכמה, חלק ב', והוא הסוד של שם הוויה ברוך. ומה שכתבתי למעלה בעניין האילנות, שזו האילן של השם הקדוש ברוך הוא, מתפשט והולך לפי עניין אותיותיו, באותו הסדר שהם דיינו בסוד עשרה, בסוד ארבע, זה כל זה ראינו, סוד עשר, סוד ארבע, בסוד עניין האותיות עצמן, אפשר להסביר ככה, היוד, הקוד של יוד, היא כנגד פרצוף ארי חנפין, דיינו הכתר, והחוכמה, שהיא אבא, סוד אבא. ההא של הוויה כנגד בינה או פרצופימה. וו כנגד הקצוות, שם חגת נאי שהוא סוד פרצוף זה. והא אחרונה של השם ברוך הוא, זה הנוקבה, השכינה. וזה הסדר עצמו ובסוד מילואב. סוף דבר, כל מה שנמצא הם בסוד השם הזה ובסוד אותיותיו אלה. כאן כאילו מצטמצם העניין. דיברנו על עשר, אבל העשר בעצמה נכללים בארבע. תיקחו אצילות כנגד אות י', בריאה כנגד אות ה', יצירה כנגד אות ו', עשייה כנגד אות ה'. בתוך העשייה יש לי דומם צומח חי מדבר, שזה גם כן י' כבב כ', המדבר זה היוד וכו'. ואחר כך החי זה ה', עוד דודה כמו בחיות, בבריאה. הם כנגד אות ה', חי, בחקה יש לך ו', כנגד הצומח, העץ, ו', בחקה יש לך המינרל, יש לך החלק האחרון שהוא הדומם. הכל פנים, יש חלוקה של ארבע, חלוקה של עשר, בתוך החלוקה של ארבע יש לי את המושג של שש קצוות גם כן, באות ו' עצמו. אבל הכל הוא במערכת הזו של ארבע. אבל בהתחלה הוא התחיל עם עשר. למה עשר זה השלמות. וזה י' כ' כ' במילואו. אמנם אותו הסדר, אותו הסדר נכלל בארבע. חלק ג'. וזה העניין שכל הסדרים והחוקים כולם נמשכים ובאים, תחת סוד ארבעה אותיות אלה. כל הסדרים כולם יקהלו תחת ארבע. שאין זה דרך פרטי, כמו האילנות, כן? האילנות, תגיד, זה פרט. וארבע אותיות זה פרטי. לא, אלא כללי. דיינו שכולל את הכולל. שכולל כל מה שיש בזירות בכל פרטיהם. כלומר, י' כ' ו' כ' זה הכולל דקולל. הכולל זה עשר, כללות זה עשר. והכולל הכללות זה ארבע. עם כל פרטיהם, הוא מביא הכל תחת הסדר שלו. שהרי אפלתי שהפעולות מושרשות בכל מיני הנהגות בסוד השמות. עם כל זה אין להם מציאות פעולה, אלא על פי הסדר הזה. איך אפשר הדבר הזה? הרי אנחנו אומרים שיש השם צבאות, יש אל מלא רחמים, יש ערך הפיים. דיינו פעולות שונות ומשונות בהנהגה, וגם יש שמות. יש כמה שמות, יש עדנות, יש אלוקים, וכל השמות האלה מורים על מציאות עצמאית, פרטית. לא, זה, כל המציאויות האלו והפעולות האלה מבחינת השמות, הם כולם נכללים בשם הוויה ברוך הוא. הכל נכלל בשם הזה של הוויה ברוך הוא. ואם נאמר לפי הרמב"ן, כל התורה היא שמותיו של הקדוש ברוך הוא, אז כל שם ושם הוא נכלל בשם הכללי. תסתכלו כשלמדנו את השמות בפתח קו ג' עמוד נון זין, עמוד נון זין בפתח קו ג',
ראינו כן, סוד השמות למטה, בפירוש יותר, כן, סוד השמות הוא מה שבאים האורות לבחינת פעולה. מה זה שמות? זה אורות שבאים לבחינת פעולה. כי לדבר זה אנחנו רואים שכל הפעולות תלוי בשמות הקודש, כל הפעולות זה השמות, הרי כתוב הרגו בשם אפילו, כן? משה רבנו, איך הרג את המצרי, הרג אותו בשם, וכו'. והשמות עצמם הם רבים. ולא תחשבו מה שאתם יודעים, זה, זה שגם, למשל, באיזה שם הוא הרג את המצרי? שם כף, היטב, לא קעת עינו. הסתכל עליו, גם חכמים היו מסתכלים, והיו הופכים לבן אדם לגעצמות. זה בשם הזה. ומי שמכוון בשם הזה, אין אף אחד שלא יעשה לו רע בכל היום כולו. ויש בתפילה את הולחן להודות, סופי תיבות, קפה תב, ועוד כמה מקומות שמוזכר השם הזה, דווקא בקדושה של אובה לציון, קדושה בעומדי מיושב, שם בסוף הארי אמר לכוון בקפה תב. על כל פנים, יש כמה שמות לפי הפעולות, וכו', כמה שעות לפני כן, ואלה מה שמות הם הסוגי פעולות ההם, כי על ידיהם יוצאים לעולם, והנה התורה הם כללות כל השמות האלה. התורה זה הכללות, יש הכל בתורה, כל השמות כולם, ראשי תיבות, סופי תיבות וכו'. שמרו רזל, כל התורה שמותיו של הקדוש ברוך הוא, שמותיו הכוונה פעולותיו, כן? נחזור לידנינו. בא רמח"ל ואומר, אבל אתה יודע שהוא תקבע כה, הוא השם הכולל. גם אותם שמות שנראים שונים ומשונים, שהרי כל אחד יש לו איזה עניין, ולא, אין לו עניין עם הייחוד. לא יודע, צבאות יש לו עניין עם הייחוד. כן, בגלל שמחזיר את הכל אליו. מחזיר את הכל אליו. אבל בפעולה המתגלית, בזמן הפרטית, היא מתגלית כנבדלת ונפרדת לפי אותה פעולה. אבל אם אדם מתבונן, כמו רבי עקיבא, בגדלותו, יראה שהכל טוב. לא הכל לטובה, הכל טוב עכשיו כבר. אבל אנחנו, היות שנמצאים בזמן, ייקח אולי 100 שנה, אולי 200 שנה. לך תדע. אבל בסוף כן יתגלה לעיני כל חי. נעזור לעניינים. זה כל זה לפני השבירה, רבותיי. הפעולות האלה, זה לפני, אחרי השבירה, אז גם במעשים, מעשים יהיו מדרגות מחולקות. אך לפי שכל דבר צריך להיות נחלטה על צדי דמות אדם, בעוסות זה של עשר ספירות, על כל חילוק מיד שנעשה נסדר בסדר עשר ספירות. אבל לא נעשה חילוק לפי זה, אלא חילוק הולך לפי טעמים אחרים ושורשים פרטיים בעניין ההוא. אני חוזר. כאן יסוד גדול מאוד. אם אנחנו אומרים שהכל הולך על פי 10 ו-4, ובכל זאת יש פעולות פרטיות, איך זה הולך ביחד? איך, אתה אומר דבר והופכו. אומר כאן הרב, אני חוזר, אך לפי שכל דבר, כל דבר, כל דבר יקוף, יפיל, לא יודע, כל דבר בעולם, כל מציאות, כל פעולה, כל נמצא, כל פעולה, הכל צריך להיכלל תחת סדר דמות אדם. באו סוד זה של 10 ספירות. על כן כל חילוק מיד שנעשה, נסדר בסדר 10 ספירות. אז אם כן, אתה צריך להבין את הכסף, את הזהב, את הפיל, את הים, את הכל על פי 10. נכון שזה רק פרטים, אבל אתה צריך לכלול אותו במושג הזה של 10. אבל לא נעשה חילוק לפי זה, אלא חילוק הולך לפי טעמים אחרים. החילוק המיידי, המיידי, מה שנקרא, כאילו, אנחנו במערכת המחשבה שלנו, אנחנו צריכים לייחס, לקשר
קודם כל לעשר. אחר כך, לא נעשה חילוק לפי זה. יש חילוק יותר גבוה, אלא חילוק הולך לביטאים אחרים, ושואשים פרטיים בעניין ההוא. אלא מסתדר תחת סוד עשר ספירות. אם אני יורד למטה, כשם שאני יורד למטה, אני רואה פרטים. אבל כל הפרטים האלה צריכים לעלות ולהתחבר ולהיכלל בעשר. אם אני אעלה עוד, אני אגיע לארבע. ואם אני אגיע גם לפני עוד, נגיע לאלף. אבל באמת החלוקה של העשר היא אך ורק בדיעבד. שהרי לך תחילה, מה שנעשה אני לא יודע, אלא מה הפרט שאני רואה בעולם הזה, אז לפי מדרגה אחת. למשל, נכנסו למצרים, יש, לא יודע, המן, גזירת המן. באו רבותינו ואומרים, זה בגלל שמה במעדה, בגלל ששתו יין של אותו רשע, וכו'. אבל אתה מדבר עכשיו. על פרט אחד, וזה הגורם. כן, כן, כן. זה הסיבה. או השורה התחתונה, או עם עלי הסיעה, תכניס את זה איך שאתה רוצה. אבל באמת העצה, יש העצה עמוקה. ולא בגלל שעכשיו מדבר לשון הרע על אחיו. יש העצה של מעמק חברון, יש עצה עמוקה. אבל המעשה, נגיד של לשון הרע של יוסף, או של לכאורה חיסרון באמונה, שזה לא נכון, של אברהם אבינו במעדה כי רשנה, או השתיית היין, שזה נכון, כן, של אבותינו בזמן המן, שנהנו את הסעודה, כן? צריך לכלול את זה בעשר ספירות. אנחנו נגיד בפרצופים, כן? של זה, של הנהגת המשפט, הפועלת, אבא של יוסף, ודאי שלא תיכלל בהנהגת המשפט, שזה לא לפי הדין. הגם שיש מרבותינו שרצו להעמיד את הכל בדין, שמה שקרה לו בגלל שאמר שלא שוחטים, שאוכלים אבי מן החי, הנה, והשחטו את הסירזים. תסתכל, אל תדבר עליהם, כן? אחים, בעצה אחת, אתה אומר שמתנהגים בזיזו נגד האחים, הנה כל האחים עשו דמוקרטיה והחליטו החלטה פה אחד. נו, אנחנו מזלזלים פה, יש שוויון זכויות. אז כל זה ודאי שעל זה על פי הפשט. אבל השליחות הזאת של יוסף לחברון זה לפי המדרגה הגבוהה, לפי הרדלה, עצה עמוקה של אותו צדיק. זה העומק העצה. אבל אם לחינם יש דברים שלא עצה, הכל זה עצה עמוקה. הכל עצה עמוקה, וגם פורים זה עצה עמוקה. אמנם, כשנבחין את הפרטים, דיינו את הפעולות בהנהגה, אז זה פעולות פרטיות, שמתחלקות להרבה הרבה פרטים. אבל הפרטים האלה הרבים צריכים לעמוד בסוד עשר. טוב. נמשיך, אנחנו בעמוד קובט, למי שיושן. אלא מסתדר תחת הסדר זוויות, קובט, כן? והוא תחת סדר דתות יתה ביה ברוך, הוא תחת סדר ארבעה מילואים, שהכל עניין אחד. שהכל עניין אחד. דהיינו ארבע אותיות וארבע מילואים, אב, סגמה ובן, הכל עניין אחד. ותבין בזה, שאם אותם האורות עצמם יצטרכו לחלק בחילוקים אחרים, שונים מן החילוק הראשון, כן? גם החילוקים הם יסתדרו תחת סדר ספירות, עשר ספירות. נניח עכשיו שגבורה של זה פועל. אז גם הגבורה הזאת שפועלת תתחלק לעשר. כתר דה גבורה, חוכמה דה גבורה, חסד דה גבורה, בינה דה גבורה וכו'. ואז יתחלפו תואריהם, אז יהיו שמות אחרים. אז התחלפו תוארים, דיינו מה שהיה בתחילה דרך משל, תחת סג. נניח, אורות שיצאו מן האוזן, חותם פה קוראים להם סג. דיינו י' ו' ד',
ה' י' ו' א' ו' ה' י' גמטריה 63. השג הזה, שהוא באמת העיקר של הבריאה, יכול להיות תחת עב, שהוא נצחיות, שהוא השלמות, י' כבב כביודין, זה השג יכול להיות תחת עב, או השג תחת מה? שג דמה, או שג דבן, כלומר, השג הוא עומד תחת סדר, אבל תמיד ייכלל בסדר של עשר. שכך מגיע מקומו לפי החילוק ההוא. סוף דבר, כיוון שסדר השם ברוך הוא, הוא סוד כללי, השולט עם כל החילוק, על כל החילוקים והסדרים שבעולם, נמצא לפי זה לפעולות שני שורשים. עכשיו זה חשוב מאוד. כל מה שאמרנו, זה תיאורטי בשלב הזה. ואחר כך כשניכנס לעובייה של קורה, אז אנחנו נבין בעצם שאין יש רק עשר. אבל מה שלנו, בעוונותינו, שלא ראינו את הקשר הזה בין הפרצופים לבין אק. כלומר, גם בכוונות של הרמחה וגם ודאי של אריזל וכו', אף אחד לא חיבר את הכל לאק. תמיד אנחנו נשארים מקסימום אריך. אבא ואמא מזדווגים בתוך ונותנים את המוחין לזה, הזה מזדווג עם נוגבה. בסדר, יש לי משהו כזה של ייחוד. אבל איפה אק? איפה כאן אק? כאילו עולם הצילות, שנלמד אותו בעזרת השם, הוא הנהגה של הזמן. אבל אני לא רואה אותה איך מתחברת לנצחיות. הרמח"ל יסבירנו קצת, שיש פרצוף אחד שעושה המעבר, שנקרא עתיק, עתיק הקדישה, וזה הרדלה, כשנלמד אותה. והיא עושה מעבר, עתיק מעתיק, בין הנצחיות לזמן ובין הזמן לנצחיות. אבל על אחרי מעשה אני לא יודע איך. המעשה שלי, נחתי תפילים, נתתי צדקה, המעשה הזה עבר לזמן אחר, לנצחיות. ואני אמצא אותו, למדתי פסוק, אותו פסוק אחרי רבע שעה, יכול ששכחתי אותו אפילו. עבר זמנו, זהו. לא, נשאר. איפה נשאר? בחיבור הכללי. פה זה מדרגה, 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 מדרגה. זאת אומרת, המדרגות הן שונות ומשונות. אבל רק באק, לכן הרמח"ל אומר, האק זה סוד הנצחיות. אז שם זה חיבור כל המעשים. כולם בהשוואה אחת. כמו התברך שמו, היום אנחנו רואים מעשה אחד. לא יודע, מעשה אחד. פלוני נפטר, פלוני נולד, וכו'. מה הקשר עם משה רבנו, עם אברהם אבינו? מה הקשר עם, לא יודע, עם אהרון? מה הקשר? אף אחד לא יודע. אבל הוא ידבר שבו יכול כל מעשה בכל זמן קשור לכל המעשים של כל הזמנים. זה נלמד כשנגיע לרדלה. אבל זה עית, לא יודע. יש פסוק, מה פסוק? לא ידע יועית, לא ידע יועית. כלומר, יש דרך אחת שאף אחד לא יודע אותה. איך הדברים, וזו הדרך של העברה הזה של הנצחיות. נשמה יכולה להשיג, אבל אם תחזור לא תוכל להסביר כלום. גם הרי הקדוש היה משיג דברים, הוא היה אומר, אם אני מתחיל לכתוב, אז הריבוי של השפע כל כך גדול שאני לא יכול לכתוב אפילו שורה אחת. אז כשמדבר, כן, בדיבור יש חיתוך, אז אמר הוא היה יכול להשיג, אבל הוא לא יכול לכתוב. למה? במילה אחת מצטברים ומתוספים לו 100 רעיונות. אמר פעם לרבי אברהם הלוי, אמר לו, אם ייתנו לי 80 שנה, אני לא יכול להסביר את סוד האתון. והוא ברגע אחד ראה את סוד האתון, וחלום שלו, ששבת אחרי בצהריים, שישן קצת, היה רואה את הסוד של האתון של בלעם. נראה לנו גוזמה, 80 שנה להסביר אתון? כן, לפי מה שהסברתי זה פשוט. הרי האתון הזה צריכה להתקשר עם הכל. וגם שהאתון, למסקנה הזאת,
היא קשורה למה, לבלעם, איזה פטומטם, איזה רשע, נביא, נכון, או משהו אחר, שלושה רגלים, טוב, בסדר. זה מדרשים, שלושה חגים, או קיר, מלאך, כמה אתה יכול לקשר אותה, וכמה דברים. אתה לא יכול לקשר לך את האתון הזו, אם אתה תצליח, אז הצלחת. למה הכל קשור לכל. זה בעצם סוד של אק. לכן בעצם, כמו שנראה מיד, הפנימיות של אק אי אפשר לעסוק בה. אבל רק צריכים לדעת שהוא התברר שמו, כל המעשים האלה נעשו כבר. וגם מה שיהיה כבר נעשה. אני חוזר ותבין בזה שאם אותה באורות עצמם יצטרכו להתחלק בחילוקים אחרים שונים מן החילוק הראשון, אז הכל צריך לחזור לעשר, שכך מגיע מקומו לפי החילוק ההוד סוף דבר, סוף דבר, כן. כיוון שסדר השם ברוך הוא סדר כללי, השולט על כל החילוקים כולם, והסדרים שבעולם, הוא שולט על הכל, נמצא לפי זה לפעולות שני שורשים, שורש אחד, פרטי המדרגות, ואחד בהסתדרם תחת השם ברוך הוא. רבותיי, כשהיא בית המקדש, אנחנו נוכל להזכיר יותקה בפקה. ברוך הוא, ברוך עולמים, וכל העולם כולו יתחתנו. הכל יהיה תחת השליט הזאת. והכל יהיה בראייה. לא רק ביום כיפור. וכל העם יושב בעזרה, שהיו שומעים שם פורש, היו קוראים משתחלים, היו אומרים ברוך שם כבוד מלכותו. אבל כשהיו תיאורים כולם, ודאי שהיו כולם יכולים לא רק לשמוע, גם להזכיר. עוד פעם, שורש אחד, זה הכינויים, זה מדרגות, זה מדרגה אחת של ספירה אחת של פרצוף אחד. ויש שורש אחד שהוא, שהכל מסתדר על פיוט כבבקר. ואין שני שורשים מקבילים בעניינים זה אל זה כלל. אלא דרבה כל החילוקים מתחדשים בכל הפרטיות, הכל נכלל ובתחת הסדר הזה. אין הקבלה, אבל יש הכללה. הכללה זה לא הקבלה, זה נכלל בצורה שאני לא יודע, אבל הכל צריך להיכלל רק לפי הסדר הזה, שנקרא ארבע אותיות ברוך הוא. אז בהתחלה דיברנו על עשר, ומתמקדים יותר בארבע, ובאמת גם בעולם האצילות, נתמקד יותר בארבע, אריך אבא, אמא, זה ונוקבה. כאילו קוצו של יוד, זה עוד אחד, זה אריך ואבא, דיינו קטע חוכמה, בינה, חגת נאי, עניין אחד, ונוקבה, זה עניין בפני עצמו. אבל אנחנו רוצים לכלול אותם בארבע, כל אחת היא תורה בפני עצמה, כל פרצות תורה בפני עצמה. עכשיו פה צריכים לחגור חגורה לפני הסיום, למה פה מי שלמד במיוחד בכתבי אריזל, הוא הסתבך בנקודה הזאת שעל הרמח"ל רוצה להסביר לנו. דיברנו בזמנו על טנטה, ששלמות האותיות על ידי הטעמים, נקודות, תגים. יש אות, יש תגים, ויש נקודות, ויש טעמים. טנטה. אבל עיקר הפעולה זה האותיות. השמות זה האותיות. אבל השלמה זה התנועה. האם זה עבר, אם זה עתיד. עכשיו, התגים, אני לא יודע מה שימושה. טעמים. אתה יכול לשנות את הכל בטעמים, האם זה רביעה, דג הטבעי, האם זה דגש, לא דגש, הכוונה שאם טעם עליון, טעם תחתון, וכל זה מורה, גם אנחנו בטון שלנו, תביא את זה, או תביא את זה. מי אתה בני? אז הלשון והטעמים של... אולי הכל כל יעקב, זה הטעמים והכל, זה של יעקב, זה לא... יקום אבי, יקום אבי, יקום אבי. אז יש לא רק
מי שבעל קורא, אז יודע הטעמים של עשיו והטעמים של יעקב. זה טעמים מסוג אחר, וזה טעמים מסוג אחר. בלי להיכנס עכשיו לעניין הזה, יש מושג שטענתה בקבלה, שזה לא בכלל מה שאנחנו מבינים כאן. הטענתה בקבלה מורה שכל אור, לכאורה, כל אור, יש לו ארבעה בחינות. יש טעמים, יש נקודות, ויש תגים, ויש אותיות. וגם בטעמים, יש טעמים עליונים, אמצעיים, כמו פסק, ויש תחתונים, למשל, אורות האוזן. זה טעמים דסג עליונים, אורות החותם. טעמים בינוניים, אמצעיים של סג. אורות הפה, זה גם סג, זה גם טעמים, אבל טעמים תחתונים. אז הנה, יש לי שלוש אורות. אורות האוזן. אני עוד לא יודע מה זה, רק פה, רק לצורך העניין, אנחנו מדברים על מבנה. מהו המבנה הכללי ומבנה פרטי. אז יש לי כאן טעמים, שזה מושג באורות. טעמים זה מדרגה הכי גבוהה. בוא נגיד ככה, מספר אחד. נקודות, זה כמו שאני אומר, מדרגה תחתונה ומדרגה פחות תחתונה, תגים, והגרועה זה אותיות. כן? ככה נלמדים האורות. האורות נלמדים לפי ארבע מדרגות. טנטה. טנטה. טעמים, נקודות, תגים, אותיות. עכשיו, הוא מביא לנו בכתבי אריזל סתירה גדולה בזוהר באריזל. אנחנו אומרים בכתבי ארי, טנטה זה אב סגמה ובן. דהיינו שאב זה כנגד הטעמים, נקודות זה סג, תגים זה מה? ואותיות זה בן. וזה אינו, לא יכול להיות. רוצים לומר שהם עצמם באים משם. לא, במערכת שנתחלל במערכת אחרת. אל תגיד שאב סגמה ובן זה בא משם. הכוונה שאב זה הטעמים. שסג זה הנקודות, ומה זה התגים, ובן זה אותיות, שם בן. כי אם היה כך, כמה מיני תורשים סותרים זה לזה, ובפרט בדברי רשב"י בזוהר, שצריך לתרץ אותם בכל מיני פלפולים וכו', כמו שעושים הרבה חכמים, אבל כל זה בשינוי הדחיקה. אבל אם תיקח את הכלל שלי, אין סתירות. מהו הכלל? והעיקר הוא, שהם ארבעה מיני תיקונים. דיינו, טנטה זה ארבעה מיני תיקונים. טנטה זה תיקונים, זה לא מדרגות שבהם נובעים האב סגמה ובן. האב זה לא טעמים. לא. הטעמים, נקודות, טגים ואותיות, הם ארבעה מיני תיקונים. לא אורות, תיקונים. האותיות הם האורות עצמם של נגד זום. אז עכשיו הוא מחלק. אותיות זה כנגד זעיר ונוגבה. זה מדרגה תחתונה. שהם עצמם יוצאים מאימא. מה זה אימא? אימא זה שני דברים. גם תגים וגם נקודות. היא למטה והיא למעלה. נקודות הכוונה תנועה. תגים זה כמו כתר של זום. הרי אימא זה כתר של זעיר ונוגבה. אחד הוא משהי משורה, דיינו נקודות, תגין, הוא משהי משורה, כמו כתר, שורה, על בחינת, עליהם בבחינת מקור, שמתפרששת מהם, כן? כמו איש אימה שעל הבנים שלה. אבל בצטן, אפילו בצטן, והיינו התגין על האותיות, זה התגין. ואחד, דיינו נקודות, משהי מה מנהיגה אותם, למה? מה זה נקודות? זה תנועה. אז אמא מנהיגה את זון.
זה רעיון, זה התיקון. תיקון של אמא מנהיגה את זון. המנהיגת את האותיות, את העמים. או, הם תיקונים הבאים להנהגה השלמה מצד החוכמה. דהיינו זה עוד מדרגה יותר גבוהה. כיוון שנתחלקו הדברים בחילוק זה, מיד נקשרים סדר תחת המילואים, אבסג מבין. עוד פעם, מה זה טנטר, רבותיי? זה קצת קשה, בגלל שלא למדנו את הפרצופי וכו'. אבל זה עוד פעם, זה בתוך סוגריים, היות שפה הרמח"ל רוצה לדבר על חלוקה הכללית, שנקראת ארבע אותיות. ויש טעות בהבנה בכתבי אריזל, שאומרים שאבסג מבין זה הטנטה. שבעצם טנטה זה אבסג מבין. לא יכול להיות. הרי יש הרבה סתירות. טנטה זה בעצם, תגיד, זה ארבע בחינות. כמו, יש לי חוכמה, בינה, וזה ונוגבה. הגם שהרמח"ל כאן חילק בצורה כזו, יש כמה, וכמו שלא מחלתי בצורה כזו. זאת אומרת שהאותיות, היותם העיקר, אז הם בבחינת זון. עכשיו, תגים ונקודות, זה אמא, זה השלמה, כמו אמא. ועכשיו טעמים, זה בבחינת אבא, זה החוכמה, שהוא למעלה. אבל מה זה טנטה? טנטה זה כאילו השלמה של, כמו שאמרנו, של פעולה. זה מה שמתוסף לאותיות, או מאמא, או מאבא. אין משהו אחר. מבינה יהיו נקודות תנועה ותגים, מאבא יהיו טעמים. מה קשה בכלל עם אבסג ובן? או, אחרי שיצאו כאבקי, אז מסתדרים. דיינו, אני יכול לסדר את אבסג מה ובן לפי טעמים, נקודות, תגים ותנועות. אז אריזל אומר לך לפעמים, הטעמים סוד אב. לא, הטעמים זה לא אב, אלא שאב בחלוקה הזאת שנקראת טנטה, נכלל או מסתדר תחת הטעמים. ביחס למי? ביחס לסג, שהוא הסתדר תחת נקודות. ביחס למה? שמסתדר תחת תגים. ביחס לבן, בינו מחירות. הכל תלוי באיזה מערכת אנחנו נמצאים. כשאני רואה ארבע שמות, אב, סגמה ובן, וטנטה, מה הקשר שיש ביניהם? אלא שזה, אני מסדר אותו לפי הסטרוקצ'ור הזאת, לפי המבנה הזה. אני מעמיד אותו, אני מעמיד, למשל, אני יכול לקחת ארבע מתכות עכשיו, וארבע מתכות האלה, מהכי דק וגבוה, להכי כבד ונמוך, אני יכול להביא אותו תחת טנטה. זה כנגד טעמים, זה כנגד נקודות, וזה נגד תגים, אבל טנטה זה לא ברזל, וזה לא בדיל, וזה לא זהב, וזה לא כסף, וזה לא פלטיניום. טנטה זה מערכת. הבנתם? זה תיקונים, זה נקרא תיקונים. זה תיקונים. אז אם כן, אני יכול להגיד גם כן אחרת. אני מסדר את טנטה תחת ותקבבקה. אז הטעמים כנגד יהוד, ונקודות כנגד ה, ותגים כנגד וו, ואותיות כנגד ה, ויש חלוקה הזאת בתיקוני זוהר, שאומר שהאותיות הן כנגד הנוגבה. האותיות זה הנקבה, זה אות ה, והזכר זה התגים, כמו היסוד, שהוא כנגד זה, כן? ורק הנקודות הם, זה התנועה, זה אימא. והטעמים כנגד אבא או חוכמה. בטעם עליון כנגד הכתר. אז עוד פעם, בלי להסתבך, טנטה זה לא אבסג מיובן, זה מה שרמח"ל רוצה לומר. טנטה זה לא אבסג מה בבן. אי אפשר להעמיד זה תחת זה. וזה התורת ההיגיון של הרמח"ל, שבעצם,
יכול להיות שיצא את המילה, סדר. בעצם, הכל צריך לעמוד תחת הסדר הזה. וטנטה זה תיקונים שעומדים תחת סדר של אבסג מבן, ואבסג מבן גם כן עומדים תחת הסדר של טנטה. עכשיו, אתה לא יכול להגיד שטנטה זה למעלה, זה למטה. ואתה שאבסג מבן זה למעלה מטנטה. אבסג מבן זה י' כבבקה. זה המילואים של אב, של סג, של מה, ושל בן. אז אם כן טנטה, זה מערכת שאני מלביש אותה כאן, להסביר לי מהכי גבוה עד הכי נמוך, מבחינה מסוימת של פעולה. מי משלים, ומי מתפעל. אז צריכים אנחנו להבין בעצם הסוד של המבנה. הרמח"ל כאן, הוא בא לדבר על הסטרוקטור, מה שנקרא בלועזית, הסוד המבנה. המבנה העיקרי זה לא עשר. המבנה העיקרי זה ארבע. ועשר מסדרים על פי ארבע. וגם טנטה זה לא מקור. לכלום. זה רק תיקונים של משהו. טנטה זה לא אבסג מבבן. טנטה זה, למה יש כאלה? הטעמים, זה האב. לא, זה בסוד שם אב. בסוד שם אב. אבל אני יכול להגיד לך טעמים, למטה גם כן, במדרגה יותר נמוכה מהשמות האלה הוויה. ואבסג מבבן, הם בעצם המערכת הכי קרובה ליהוד כבבקה, ולא טנטה. וטעמים הם תיקונים בעין הנהגה שלמה מצד האחרונה. כיוון שהתחלקו הדברים בחילוק זה, מיד נקשרים תחת סוד הדת מילואים. הכל, כלומר, הרמח"ל כאן מגיע במסקנה שלו, להפוך על הפוך. שטנטה מסתדר תחת אבסג מבבן, ולא אבסג מבן שמתייחס ונשלט או מתקשר או נולד, לא יודע מה שאתם רוצים, לטנטה. אלא מה שיש לי זה אב סגמה ובן, שהוא יוד כבבקה במילואו. וכן אורות אוזן חותם פה עיניים, אותו דבר, אוזן חותם פה עיניים. שמקום אחד נאמר שהם דלת אותיות, יוד כבבקה, והיינו העיניים כנגד אות האחרונה. אוזן חותם פה, כולם, הם אמרנו זה סג, אז כנגד אות ה, שבשם די הושג, וזהו. עכשיו, איפה השעה? אך העניין הוא, אז פעם אחת, אז אוזן חותם פה, כתוב, האמת כאן חסר מילה פה, אוזן חותם פה ועיניים, הם כנגד ארבע אותיות, ברוך הוא. פעם אחת כתוב, שעיניים זה ה, וכל אוזן חותם פה, זה רק ה, עילונה, שתי העין, כן? אז איך אפשר? תלוי איפה אנחנו נמצאים, באיזה מערכת אנחנו נמצאים. אני יכול לסדר בעצם היוד כבבקה כמערכת הראשונה. ואני יכול להגיד באמת שאוזן זה היוד. האמת, אני לא יודע איך הרמח"ל רואה את זה, אבל זה בתיקונים. אבל למעריז זה לא אומר שאוזן זה אות ה, וחותם זה וו, וו אלפים, ופה זה ה. אז יש לי ה וו, אז השערות, נגיד זה יוד. יוד כבב כ. אז יש הרבה, הרבה חלוקות. זה לא משנה, האמת. תלוי מה אני רוצה ללמד. אם אני רוצה ללמד עכשיו, לפי חלוקה זו, או לפי חלוקה זו, אז באמת לא לראות סתירות, אלא היות שאף פעם האוזן היא אות ה, זה לא אות ה, זה לא אוזן שווה ה, לא, אלא מתייחסת, מתקשרת לה. אז היא מתקשרת, פעם מתקשרת לה, מתקשרת ליהוד. אז כשאני רוצה ללמוד שבירת הכלים, שבירת הכלים, אז אני רואה את כל האוזן חותם פה,
כמושג אחד, ה'. כל זה בחינות של ה'. ועכשיו, התיקון שלהם זה אורות שיוצאים מן המצח. אז יהיה ו', זכה שבטח בנקבה, ולעתיד לבוא בתיקון, שתחיית המתים. אז מה שנקרא בן וסג, בגלל שהסג הזה יצאו רק, רק הבן שלו יצא, הוא הופך להיות אב וסג, י'-ק. אז עכשיו אנחנו נמצאים במדרגה של ו'-ק, אז יש חלוקה במערכת שמתחלק הכל לו'-ה, ולעתיד לבוא, אז יהיה האורות מתחלקים בבחינה זו של י'-ק. אבל זה אותם אורות, אותם אורות, אלא שאתה מכליל אותם תחת הנהגה זו, או תחת הנהגה זו, או תחת הנהגה זו. אני לא יודע אם זה מובן כל כך, אבל אני אסכם ונסיים את הפרק הזה. הגם שרמח"ל כאן נכנס באמת בדבר שבאמת פותר הרבה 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 בעיות למי שלומדים בעץ חיים וכו', שרואים חלוקות שונות. מה הבעיה? אם אני אומר כשאני מייחס לו את המהות, האם טעמים זה אב? האם זה אב זה טעמים? או לא? האב, סגמה ובן, נכללים במערכת הזאת שנקראת, או מתקשרים, מתייחסים למערכת הזאת שנקראת טנטה. אותו דבר, אורות אחת, עיניים, אוזן חותם בעיניים, האם זה י' כ' ו' כ'? או לא, זה רק שתי העין. מדובר כאן רק בשתי העין של שם הוויה. ואני מדבר רק על שתי אותיות. כשאני יש לי עכשיו ראייה אחרת, מתי אני אגיד שאורות העיניים זה ה' ואחב זה ה'? מתי? כשאני כולל גם שתי דברים אחרים. דהיינו, אורות השערות, שהוא כנגד יהוד, ואורות המצח, שהוא כנגד בב... אז הנה יש יהוד כבבקה, בסדר אחר. הבנתם? שהשערות יהיו יהוד, אבל אם אני לוקח רק אחב, ואני מדבר רק אחב עיניים, דהיינו, השבירה, מה קרה בשבירה? אחב עיניים, יש הבדלה בין אחב עיניים. בזה, אז אני מדבר על י' כרבקה, ומה שיצא בעצם זה רק היה תחתונה מן העיניים, יצא רק הבחינה של התחתונה, אבל הכל זה יחסי, הכל זה יחסי באיזה מבנה אני מעמיד אותם. עכשיו לא למדנו הרמח"ל איך נסתדר בסתירות כאלה שפעם כתוב ככה ופעם כתוב ככה. אז יש זה בחינה כזו וזה בחינה כזו, ככה עונים בישיבות של המקובלים, יש בחינה כזו ויש בחינה, אני לא מזלזל בזה חל שלום, זה בעובי, זה בערכים, זה וכו'. הרמח"ל יש לו מושג אחר של הפתרון של הבעיה, כמו שאמר, אם תמת הכללים שלי אתה תפתור את כל הסתירות בריזה, אתה לא צריך להקשות. אבל איפה יש קושיה? בשעה שאתה אין לך את הכלל. מה הכלל שהרמח"ל מסביר לנו? שיש לי מערכת שמצויה בכל מקום, מעלה ומטה, בכל הב... ואם כן, אני יכול לשחק איך שאני רוצה באותם, נגיד מדרגות מסוים, יכולים להיות מלובשים במערכת כזו או מערכת כזו. והשתנה, השתנו, ש... השתנו הסדרים לפי מה שאני רואה, מה שאני מסתכל. אם אני מסתכל בעולם קטן שנקרא אחת עיניים, זהו. אז יש לי את כל הכבב כה, פה, כן? אני מסתכל עכשיו על עם ישראל ו-12 שבטים. 12? טוב, אני מחלק אותם בארבע מחנות, כן? בארבע מחנות. אז אני מחלק. 3 × 4, כן? אז כל 3. אבל אם אני עכשיו יכול לעשות עניין אחר, כהן, לוי,
ישראל. אז איך מסתדר עכשיו? כהן, לוי, ישראל. החלוקה הזאת, שכל ישראל כולם נחשבים לגוש אחד. בתוך ישראל יש צדיקים, מה שנקרא נשמות הגבוהות ונשמות התחתונות. אני יכול גם לחלק בתוך ישראל, 10 חלוקים, 10 חילוקים, כמו שעושה התיקוני זוהר. צדיקים, חסידים, ישרים, בינוניים, קדושים, בעלי מצוות, בעלי נדבות, בעלי צדק. ויש 10 כאלה. אבל 10 יכולים גם להתרק ל4. זאת אומרת, אותה קבוצה יכולה להתחלק. אבל תלוי עם מי עומדת. האם היא עומדת עם כהנים ולוויים, או עומדת לבד, או מה ההסתכלות שאני רוצה לעשות. הקופנים, מה שצריך להבין, כל החילוקים, יש חילוקים של מלאכים, של נשמות, הכל התחלק בסוד יודקה ובקה. סיימנו, והנה אתה בנו לסדר זה של דמות אדם. כי כל מה שאנחנו מדברים מכאן הוא לבא, הוא לפי הסדר הזה משתלשל לפי עניין אק, והכסף מדבר תמיד לפי עניין דמות אדם. ואז יסובבנו כל הדרושים מאק ואלך, לפרש כל נגע בסוד דמות אדם, ולכן באדם יש לו יד ימין, שמאל וכו', רגל ימין, שמאל, יש עיניים, יש אוזן וכו'. יש כאן 3 דברים, מההתחלה הוא דיבר עליהם. הסדר אני קורא בצדיק זין. הסדר הראשון שקיבל האור הנאצה לעמוד בסוד 10 ספירות, בבחינת סוד דמות אדם, הוא נקרא אדם קדמון, והוא הסדר של שם הוויה. יש לי 10, 4 ואדם. 10 ספירות, 4 אותיות ואדם. גם שאני יכול לקשר אותם בגימטריות וחילוקים ובמספרים וכו'. אבל חוץ ממתמטיקה, מה אני מבין מזה? חוץ מאריתמטיקה, אני יודע לספור, בסדר, אבל מה? יש כאלה שזה כל הקבלה שלהם, זה רק מספרים. אבל אנחנו, הרמח"ל לא כתב לנו כאן 4 דפים כדי להסביר לנו קשר שלא מתקשר. כן, מתקשר. זה אותו סדר שמדברים עליו. העשר, מי קדם למי? אני שואל אתכם עכשיו, י' כ' ו' כ' או 10? איך? הרי בספר ישראל כתוב, 10 ספירות יש. 10 ולא 9, 10 ולא 11. 4, מה דחר שמה בכלל? או, יש חלוקה של האותיות שם, אמהות וכו', יש האמהות, יש אמש. וכו'. אבל זה לא הנקודה פה. הרמח"ל בסוד הייחוד, הוא מסביר על את הסוד של שם הוויה ברוך הוא. כאן הוא לא מסביר אותו. רק כסדר. דיינו 4 חלקים. 4 חלקים. כמו את המקדש. יש לי קודש קודשים. יש לי הקודש, זה היחד. יש לי עזרת נשים, עזרת ישראל ועזרת נשים. יש לי עוד חלוקה אחרת במבנה של בית המקדש. קודש קודשים וקודש זה אחד, עולם האצילות. עולם הבריאה זה עזרת ישראל לקורבנות הקורבנות. ואחר כך עזרת נשים זה יצירה. ולשכאות שבחוץ, לשכת רגזית, לשכת ונזירים וכו', זה עשייה. או לא, יש חלוקה אחרת, שכל העזרת נשים זה העשייה, ויצירה זה עולם המלאכים, וזה הקורבנות, זה העשן של הקורבנות, וזה עזרת ישראל. וההיכל זה הנשמות, זה הקטורת, שם זה עולם הבריאה. ורק קודש קודשים יהיה כנגד אות יוד, עולם האצילות. אז הנה את המקדש, עם הרכב שלו, האדם, יש לו את הראש. בראש יש 2 חלקים, יש המוחין ויש הפנים. הפנים זה העיניים, מה זה העיניים? זה מנורה. מה זה האב? זה הקטורת. מה זה הפה? זה השולחן. זה האחד. והקודש קודשים זה המוחין.
הנה אצילות ובריאה. אחר כך יש לי יצירה. מה זה יצירה? זה הרוח, זה הלב, זה העיקר. ומה שהוא שולט על כל הכבד, שנותן דם לכולם, לכל האיברים. זה הבריאה, סליחה, כן, אצילות, אצילות, כן, בריאה, יצירה, זה הרוח. והעשייה זה מהיסוד, זה נהי, יסוד נצח הוד, שנקרא טרנד בעין, והיסוד שהוא העשייה, שהוא המוליד, הכוח המוליד, זה העשייה. כנגדו, בואו נגיד לעזרת נשים. יש כאן דבר, דיינו, המבנה הכללי של כל העולמות. עכשיו, בעצם, האדם הוא המערכת, או יותר נכון, הצורה המבטא את השלמות הזאת. היא לבדה מבטא את האמת הזאת של י' כ' ו' כ'. האמת, יש י' כ' ו' כ', בלי עשר ובלי אדם. אבל הוא התברך שמו העמיד את י' כ' ו' כ' הזה בסוד עשר. זה הדרגה שהוא עשה. כאילו, בשתי חלקים הדרגה. קודם כל, כאילו, לא דיברנו בצורה הזאת, אבל הוא אמר את זה. האור נעצה לעמוד בסוד עשר ספירות, מבחינת סדר דמות אדם, והוא הסדר ששמע בית. כלומר, הדמות אדם, זה היוד כבבקה. זה היוד כבבקה, המוח זה היוד, זה הפנים, הוו זה הגוף, זה חסד גבוהות ונעשה עוד יסוד, והמלכות זה התרה. זאת אומרת שהאדם הוא הצורה העליונה שמקבלת, מקבלים העשר ספירות והארבע אותיות. אז בחדמחת מחתינו, הכל הוא בעצם בעניין אחד, אנחנו קוראים את הכל כאחד. דמות אדם, עשר ספירות, ארבע אותיות הבעיה. וכל זה מורה רק על עניין אחד. מה הוא? גילוי ייחודו. ואחר כך, הפעולות השונות. אז היד מורה על משהו, הרגל מורה על משהו, העיניים מורים על משהו, האוזן. בסדר, זה הפרטים. זה הנהגה הפרטית. שהיא, קודם כל, בסוד עשה, אחר כך בסוד תרי"ג. אבל זה נקרא פרטיות הפעולות. כללות הפעולות. זה י' כ' ו' כ', זה הדמות. אדם, סוד דמות אדם. עד כאן, ברוך לעולם, אמן ואמן.